השיבה אינה יהודית. החברים תושבי המקום מוסלמים. משפחתו של שלמה שוקעת, מתערבבת ונטמעת בין התושבים הגויים, הלימודים בבית ספר המקומי. התרבות ואווירת המקום הפכו להיות חלק מחייהם של המשפחה היהודית. הילדים ידעו שהם יהודים, אך לא יותר מזה. ביתו של שלמה הכירה בחור מוסלמי, אינדונזי, והם החליטו להתחתן. החתונה התנהלה כחתונה מוסלמית.